קיבלו אותי לעבודה בזו הדרך, ביטאון המפלגה הקומוניסטית, למרות שלא הייתי חבר המפלגה, זה היה מקרה יוצא דופן, שלא חזרו עליו, אני חושב. ההנחה הייתה שמכיוון שאבא שלי הוא קומוניסט טוב, אז אפשר פחות או יותר לסמוך עליי, אבל בכל זאת לא נתנו לי לכתוב שום דבר אל הרפורטז'ות. ואני אלך לשוק, תביא סיפורים, סע לחצור הגלילית, תביא סיפורים משם. כתבתי רפורטז'ות, כתבתי סיפורים על החיים של אנשים, אבל לא שום דבר פוליטי או אידיאולוגי. הייתי אוהד של המפלגה עד הפלישה הסובייטית לצ'כוסלובקיה ב-68. עם הפלישה לצ'כיה עזבתי את העבודה, ולמעשה הצטרפתי למצפן. שמעת עליהם, איך מפגשת, מי, מה, מו, איך מצטרפים למצפן? וואלה, אני לא זוכר. יכול להיות שזה בלוטוס בחנות הספרים, אין לי מושג, אני לא זוכר. אני חושב שזה אפילו דרך חבר שלנו מהקיבוץ שסיפר על עודד פילבסקי שעבד בקטרפילר והיה מעורב בהפגנת המונים של פועלים שהייתה בכיכר עילית ב-65. בכל אופן, ידעתי על מצפן וחיפשתי אותם ומצאתי אותם. ב-68? וב-68, אוגוסט 68, הצטרפתי למצפן. ואז אתה עובד במה? כל הפרנסות שלי היו דבר משני. הדבר העיקרי הייתה הפעילות הפוליטית. אני חושב שבעיקר עבדתי אז בבניין, עוזר לטייח ואחר כך טייח. נכון, טייח בערבית? קסר. קסר.